הלאה, אנחנו לייב. היי שלון. היי, מעניינים. בסדר. טוב, זה וידאו שונה בדרך כלל שאני עושה, אני גם לא יושב במשרד, כמו שאתם רואים, אני יושב במשרד שלי בעבודה, שזה המרפסת, יש מאחור את הגלגל של הים, זה ממש פרסומת לקורסים אונליין, אתה יודע, עובד מהחוף. אנחנו הולכים לדבר על נושא שהוא בדרך כלל הרכב אחיד של כל עסק, שזה כל התחום של המחירות, ושרוב האנשים גם מפחדים מחירות בתור עסק, וגם, אני אשם פה כותב מפוצץ, בגלל שאנשים יראו את זה, איך להפוך, איך להגדיל את המחירות, וזה גם חלק מהעניין, לפתור כל הדברים כדי למשוך קהל. 87%. אין דבר כזה בכלל פי 87%, אבל שיהיה. אז נראה טוב. יש לו כמו של צופים. שרון התחיל לעבוד איתי בערך לפני 3-4 חודשים, נכון? נכון. בואי ספרי איך הגעת אליי. בגדול, הסיפור הוא ש... טיילתי בבלקן, הגעתי למקדוניה, ופגשתי כאן את הבת זוג שלי, מי שהיה בת זוג שלי היום, וכל הזמן חשבתי איך אני יכולה להגיע לכאן, למקדוניה, ולחיות פה, כאילו לחיות איתה, אבל אני עבדתי באותו זמן בתור מלצרית בתל אביב, זה לא ממש מאפשר. זה בכלל מטורף, כאילו, זה, אוקיי, לא ידעתי את זה דרך אגב. כן, עבדתי בתור מלצרית, זה גם... את לא שאלת מה עשית קודם, עוד משהו. כן, האמת, זה לא היה... בעצם זאת קריירה שנייה שלי, מה שאני איתך. כי אני כבר הייתי מנהלת של ארגונים גדולים בארץ. ואז שהתפטרתי, אז הלכתי להיות מלצרית. וזהו, כל הזמן חשבתי איך אני יכולה לבוא לפה ולגור איתה. והתחלתי לחפש מלא עבודות באינטרנט. אוקיי. אז זה גם לא דיברנו אמת אף פעם, אבל מה מצאת? מלא ספאם, מלא ספאם, דברים שלא רציתי להיכנס אליהם. כבר כמעט שתדע שכשדיברתי איתך, אז גם דיברתי, אני חושבת שזה בי-היפ. מה שהם אמרו לי, זה היה נשמע. בי-היפ זה שיווק רשתי, זה... האמת, ראיינתי פה את הבחור, שמי, בי-היפ? זה ההארדקור של המחירות, כאילו. מי ששם, קודם כל זה לא כזה כיף בדרך כלל, אני חייב להגיד את האמת, חוץ משעושים הרבה כסף, מי שטוב, אבל זה לא אף, קודם כל. לא היית מצליחה בביפ, זה בלי להניח שהייתי יוצאת מזה נורא מהר, כי יש לך סגנון מחירה מסוים שנדבר עליו עוד מעט. כן. אוקיי. אז זהו, אז כבר כאילו דיברתי איתם אחרי שדיברתי איתם. אני שומע את עצמם פעמיים. אני שומע אותך סבבה. אוקיי. אולי? בקיצור, אז מצאתי מלא ספאם, ואז ראיתי וידאו שלך ביוטיוב. אוקיי. וראיתי איך שאתה מדבר, ובעיקר מה שעניין אותי זה האופי שבו אתה מדבר, כי היית מאוד מאוד שונה בנוף, במקום שהכל מלא בספאם. אז אמרתי, טוב, אני אשלח לך הודעה, נראה לי בן אדם שהייתי רוצה לעבוד איתו. אז שלחתי לך הודעה, סיפרתי לך את כל הסיפור, והצעתי לך לעבוד אצלך בתור עורכת של הטקסט, נכון? כי אמרת לי שאני אלג. אמרתי בצורה יפה, אבל. נכון, נכון. אוקיי, ואז אמרתי לך שבדיוק התפנה אצלי מקום למישהי שיעזבה. נכון. כאילו, לא חשבתי למישהי ישראלי, אבל אמרתי את זה, בגלל שאת עוברת למקדוניה, מה כבר יכול להיות? אמרת לי, מקדוניה, שכר הממוצע זה $500, שזה הרבה נכשל, נכון? אפילו לא, זה $400 אולי. אוקיי, אז אמרתי, כאילו, גם אם היא תרוויח $1,000, אתה יודע, אמרתי את זה בהתחלה, לפני שהכרנו, היא תהיה מבסוטה. נכון. כאילו, מה כבר יכול להיות? ודעתי מבחינת, ידעתי שאפשר, תוכלי להרוויח הרבה יותר, מה שמצחיק שאחרי חודשיים את מרוויחה יותר, ביותר מזה, אבל אמרתי, ניצור איזה מודל מסוים שאין לי שום סיכון, ואז בכלל לא עבדתי עם ישראלים.
אני קצת אתקדם קדימה, כי זה לא הסיפור איך שרון התחיל לעבוד בזה, יותר הסיפור, ואז אמרתי לך, את צריכה להיות אחראית על המחירות אצלי. נכון. והערתי לך עבודה מלחיצה לפעמים, נכון. ואת אמרת לי, אבל לא כזה אוהבת מחירות. אמרתי לך את זה בעדינות, אבל אני, מחירות זה כאילו, מה זה דבר הזה? זה לא אני, עבדתי ב... לא למת... כאילו בארגונים לא למטרות רווח, גדלתי על ברכי הסוציאליזם, כאילו מחירות, אבל אתה מדבר. ואמרתי, אל תגיע בסדר, אני מרגיש שאת סבבה, את למד גם פילוסופיה. נכון. שלדעתי מעכשיו אנשי מחירות אני אחפש פילוסופים. שבכלל, את הלכת ללמוד תחום שמעניין אותך מאוד, ולא לחשוב כאילו מה יהיה עם העבודה. נכון. שכבר דיברנו על זה, שאני חושב שזה תורם לך מאוד מאוד בהבנה של אנשים היום, נכון. ובכלל, הבנה של מי שמולך, שזה די הזוי, כי לא למדת כלכלה וניהול וכל הדברים אחרי שאנשים לומדים בשביל להיות טובים מחילות. נכון, נכון. אבל אני חושב שזה גם מה ששם אותי שונה בנוף, ואולי זה דבר טוב. כאילו, כנראה שזה דבר טוב, כי זה עובד. כן, לגמרי. אני מניסיון קודם, שדווקא חיפשתי כאלו שהם אנשי מחילות, אמרתי, בגלל שאני יודע שצריך גם לתת המון שירות, ובסופו של דבר מה שמוכר לאורך זמן זה השירות. חיפשתי מישהי שלא יש את מחירות בהתחלה. שוב, ספציפית אלה, אחרי זה הסתתה מישהי נוסף בשם עדי, שהיא דווקא כן תותחית מחירות עם ניסיון גדול, ושתיכם יש לכם סגנון שונה לגמרי, וגם רואים את זה בתחום שאתם מוכרים, סגנון שונה לגמרי. שאני מקווה שאת תאמצי חלק מהדברים שלה, והיא תאמץ חלק מהדברים שלך, ואז בכלל זה יהיה מושלם. אבל אמרתי איך יהיה בסדר, אל תהיה לחוצה, כל דבר שתצרכי, הייתי לך את הביטחון שהכל יהיה בסדר, כי גם לא הייתה לי ברק, כבר אמרתי יאללה, מצאתי, מתחילים, אני יודעת, סך הכל לא יעבוד, לא יעבוד. כן, נכון. ניסינו תקופה מסוימת, למדת תחום, התחום שמתעסק זה כל העניין של קידום אפליקציות, התעסק פעם בתחום הזה? בחיים לא. בחיים לא. וזה תחום לא פשוט. אפילו מסובך קצת. הוא מסובך בהתחלה, ואחרי זה, בגלל שהוא טיפה מסובך, כאילו זה אתה למדת אותי, אבל אחרי שהוא טיפה מסובך, קולטים אותו, ומיד אני יודעת כמעט יותר מכל הלקוחות. נכון. ואז, בוא נספר על זה, ואז שהתחלתי למכור, כאילו, עם לקוחות שלא יודעים כלום, אחרי שבוע כבר הצלחתי למכור, כאילו, אמרת, יו, הצלחתי, אבל זה לא חכמה, הוא לא יודע כלום, כאילו, זה לא משהו מה הייתי אומר. זה פשוט היום אני מבינה שכמעט כולם לא יודעים כלום, זה מין תחום כזה, אבל גם כאלה שיודעים, אני גם צריכה לבקור להם, כמו שופיפיי, אבל... דרך אגב, שרון סגרה עסקה עם שופיפיי, מי שמכיר שופיפיי זה מה שאני דרופ שיפינג, זה חברה של מאות מיליונים, שפשוט חיפשו מישהו שקדם אפליקציות, הגיעו לשרון דרך פלטפורמת אפו, נכון, היא פנתה אליהם, והיא סגרה איתם עסקה עם מישהו שמבין עניין, כאילו הבחור משופיפיי מבין עניין, אחרי זה היא הסתבכה, כי הייתה רק בהתחלה, ועזרתי לה, אבל הצלחתי לסגור את העסקה של כמה, $700-800, נכון? זה היה 650 דולר. משהו כזה, אני זוכר, משיחה פשוט. כן. וזה די מדהים, שאת היית בתחום הזה, הוא לא הכיר אותי הרי. נכון. הוא ראה את הפרופיל שלנו והכל, אבל לא הכיר אותי, הכיר אותך. נכון, מצד אחד הוא הכיר אותי, מצד שני, הניסיון שלך בתחום, שיחק פה תפקיד מאוד מרכזי, כשפניתי אליו, אז שמתי את הפורטפוליו שלך, ושמתי נכון. את האתר שלך, ואת הכתבה שעשו עליך. אוקיי, עכשיו בוא נדבר שנייה על זה. כן. זה נקרא בשפה המקצועית social proof. אוקיי? כמה זה עוזר לך? עכשיו, כל אחד יכול לעשות את נושא של פרוף בצורות שונות, בכתבות מאומנות, את זה המקרה שלי זה לא מאומן, זה אמיתי, אבל כמה זה עוזר בכלל עם לקוחות? זה עוזר, אני לא מדברת על זה אף פעם אחרי שהם עונים לי. מה שזה עוזר זה רק כדי שהם יענו לי באפוורק. אני שולחת להם את ה... זה חלק מה... יש לי כזה משהו שאני עושה copy-paste, ואז אני מוסיפה כל פעם משהו שהוא ספציפי לעבודה. אז אני חושבת שהסושל פרוף הזה גורם להם לחזור אליי בחזרה. זה רק ממש הראשוני. אחר כך שאני אדבר איתם זה כבר מחירה עצמה. אבל הם לא שואלים אותי בדרך כלל
על הכתבות או על הפורטפוליו. כמה את חושבת שיש לזה השפעה? אני חושבת שיש לזה השפעה. אני אשים פה לינק לסושיאל פרוף. דרך כלל כל מי שרואה וזה מוזמן לכתוב, היי, מה קורה, מה נשמע, שאלות תוך כדי, כי זה גם יעזור התפוצה של הוידאו. זה וידאו סופר חשוב לדעתי, וחבל שאין לי קורסים כל החלף, כי אני חושב שהייתי מוכר אחר המון המון קורסים, אבל תכננו פה לעשות את זה תקופה. שמתי את הלינק, וכמו שאתם רואים בזה, זה פשוט כתבה עליי, כמה אני תותח, כאילו במרכאות, נכון? משהו כזה. בגדול, כן. וזה משהו שאפשר לעשות אותו, כל אחד יכול לעשות אותו בכל כתבה מומנת, דרך פייבר או דרך, היום יש פלטפורמות שונות בארץ, כמו טבולה, שאתה עושה כתבה, ופשוט משהו שלקוח יראה, וואלה, הוא מפורס, הוא כאילו, מה לקוח מתאר עצמו? הוא מוכר. אני לא הולך עכשיו על מישהו שהוא לא מוכר בכלל, נכון? נכון. מה עוד שולחת ללקוחות ברגע שאת פונה אליהם? אז האמת שניסיתי כל מיני דברים בהתחלה, עד ש... שנייה, עצרי. עוד משהו חשוב, ברגע שאתם פונים ללקוחות, לעשות טסטינג. רוב האנשים פונים תמיד באותה צורה, ומקבלים אותם תוצאות ולא מבינים מה השתנה. תמיד לעשות כל מיני דברים שונים, ושרון ממש הופכה את זה לאומנות, בפנייה, את האמת, וזה דרך כלל לא אני אמרתי לך את זה גם, פשוט ניסית כל מיני דברים, נכון. וראית מה עובד, ופתאום נכון. התחיל לחזור לך הרבה יותר אנשים, נכון? נכון. אז מה עבד הכי טוב ששנית בערך? היום, מה שעשיתי זה מין בעצם כאילו שקר לבן, שיגרום לי לראות טוב בלי שאני אומרת, המטרה שלי הייתה שהם יבינו שאני מאוד מקצועית, מבלי להגיד להם אני מאוד מקצועית. אוקיי. ואז זה כאילו בסאבטקסט. אז מה שכתוב שם, אני יכולה אפילו ממש להקריא את זה, אבל בגדול זה ככה, אני שרון, אני עובדת בחברת אסקטוליק, ואני מנהלת טים של מתרגמים, שאנחנו אימנו, עוד טים של וידאו פרודוסרס, ועוד טים של גרפיק דיזיינרס. זה בעיקרון די נכון, כאילו. נכון, כשכתבתי את זה, אז לא היה לי בכלל גרפיק דיזיינר, והטים שאני מנהלת של הוידאו פרודוסרס, אני לא מנהלת אותו, אנחנו עובדים איתו באוטסורסינג. את המחוש הוידאו לא הכרת, אבל יש אחד כזה. כן. אז זה כאילו מין, זה נכון, כל הדברים שכתבתי שם, זה דברים שאני יכולה לעשות בשביל הלקוח, אבל לכתוב שאני מנהלת אותם, זה מין כאילו טיפה מניפולציה, אבל ממש בקטנה. אבל את באמת כאילו, זה לא איזה שקר שאת מנסה, זה משהו שמען שימשוך את הלקוח, כדי שאחרי זה שהוא ידבר איתך, שהוא באמת יראה שאת מבינה העניין, כדי למשוך אותו. כן, בגלל זה אני אומרת שזה שקר לבן, כי את כל הדברים האלה אני יכולה לעשות בשבילו, ואני באמת עובדת איתם. להגיד שאני מנהלת אותם, זה כאילו קצת טיפה לעבד כאילו. שזה עוד קטע, הטייטלים שיש. רוב האנשים מאוד מאוד, אין אצלי הרי טייטלים, אף פעם לא אמרתי לך מה את, גם אף פעם לא אמרתי לעדי, אני פשוט, גם אורנה שבתתי היום, אני אף פעם לא חילקתי טייטלי, אמרתי, אני רוצה לבנות את החברה עכשיו, כי זה דברים, מה שאת עושה היה קיים, אבל נגיד מה שעדי עושה לא היה קיים, פשוט אני מחלק את זה תחומים, ותהיו מנג'ר או כל דבר אחר, ששוב, מה שאתם רוצים, וזה יעזור כאילו מבחינת התנהלות מול לקוחות, נכון? כן. שזה מאוד עוזר, כי ברגע שאת אומרת מנג'ר, אז זה נשמע, או, זה מנג'ר, נחמד, נכון? אני גם בהתחלה כתבתי שאני ASO מנג'ר, אחר כך כתבתי שאני סלס מנג'ר, וניסיתי לבדוק מה עובד יותר טוב. בסוף אני מנג'ר of ASO and mobile marketing, זה מה שאני בסוף, באפוורק. אבל שוב, כל הדברים, גם יש לקוחות ישראלים שיבינו, כל הדברים האלה בסופו נכונים, כאילו הידע הוא באמת, הבקרם לאחור הידע הזה קיים, כי יש לי גם לקוח ישראלי עכשיו שאת עובדת איתו, שלא עכשיו שאנחנו עושים הדיבולציה פה על זה, חס וחלילה, הכל אמיתי, זה רק הדרך למשוך לקוחות בהתחלה, שישימו לב אליך, זה כמו לעשות ככה עם הידיים כזה, כשאני בא לקחת את הילד שלי מהגן, הוא תמיד מתחיל לבכות, כדי שהוא ישים לב שבטות לא ייכנס לגן, לא יראה אותו ויחזור חזרה, הוא לא פה. אז ממש לצעוק כאילו SOS כזה, שאי, אנחנו פה, ושתשימו לב, ואחרי זה כבר עושים את זה. אוקיי, עכשיו, אני אמרתי לך שהמטרה שלך תמיד, וזה לפעמים אנשים מתכתבים באימיילים לרוב, ולא מבינים למה זה לוקח המון זמן, ומתסכל למה זה זמן, המטרה זה תמיד להביא מישהו לשיחה בסקייפ.
או לסקייפ באופן כללי, לא בתוך פלטפורמה אחרת. נכון. כן, כן. אפשר גם לסגור בצ'אט כבר עסקאות של מאות דולרים, שזה בכלל מטורף. מי שפנה אלייך, צ'אט, הבחור עכשיו הצרפתי שנגיד. כן. כן, זה היה 800 דולר, ועוד 600, זה היה איזה 1,500 דולר, רק בצ'אט. כמה זמן דיברתם? לא הרבה. זה היה איזה, לא יודעת, חצי שעה? זהו. כן. וזה בצ'אט כאילו שהוא לקח יותר זמן, כי זה לא היה בסקייפ לדעתי, זה היה בתוך אפוורק כאילו. לא, זה היה בסקייפ. זה היה בסקייפ? אז זה, זה מדהים, אפילו דיבר איתך כאילו, והוא עדיין שמח עלייך. ממש. מה לדעת? כאן נגיד, הסושל פרוב, אני חושבת שהוא שיחק מאוד חזק. כן? אני חושבת שבמיוחד בתחום הזה, בגלל שהוא מלא בסקמרס, אז כשרואים מישהו שהוא מדבר לעניין, יודע אנגלית, ורואים שהוא יודע מה הוא עושה, במיוחד שאנחנו מציעים משהו שהוא יותר, והוא שונה קצת בתחום, הם רק צריכים לדעת שאני יודעת על מה אני מדברת. במיוחד אם זה בן אדם שיש לו כסף. אוקיי, שזה... עכשיו בואי נדבר על זה. כן. אני מכוון לקוחות שיש להם כסף, בתחום של ה-ISO, שזה כאילו תחום שאני, תחום של ה-ISO, שבכלל של מוביל מרקטינג, זה תחום שאני כבר 4-5 שנים בו, התחלתי לקחת לקוחות דרך כלל רק לפני 2.5 שנים, עד אז הייתי סתק דברים לעצמי, אני אפילו חשבתי לקחת לקוחות, כאילו, בדרך כלל עסק מתחיל, הוא חושב לקחת לקוחות, אני חשבתי לעשות מוצרים, ואז הבנתי שאני חייב לזן את העסק, כדי שיהיה יותר מוזן, כי לקוחות לא נעלם ביום אחד, אבל חשבון באפל יכול ליפול ביום אחד, ואז גם התחלתי לחלק חשבונות, שותפויות, ואז כל מיני דברים של להוריד את הסיכונים, אבל זה, בהתחלה זה מה שהייתי עושה אפליקציות, ואז חיפשתי לקוחות, ולאט לאט, אני שהתחלתי, את לא יודעת, הייתי לוקח $5, הייתי בטוח שאני מתחרה עם ההודים והפקיסטנים, כי זה התחרות שלנו בעיקרון לרוב, נכון? כן. ועד התחלתי לעלות מחירים, לעלות מחירים, לעלות מחירים, גם התחלתי להשתפר תוך כדי, והתחלתי גם לעבוד עם עוד נישות שאין לאף אחד, נגיד כמו שפות, שאני לא חושב שיש מישהו כמעט שנותן שירותי ISO בשפות, זה תחום שאנחנו אפילו צריכים לשפר אותו עוד יותר אצלנו, שממש נהיה סופר מקצועיים, כי אין מי שעושה את זה, זה נישות כאילו שאין תחלות, נכון? זה כאילו שיחות דרך כלל סוגרת, כי אין כמעט סיכוי שבן אדם ימצא מישהו שמתמחה ב-ASO בצ'ייניז. בצ'ייניז, כן, הנה, עכשיו סגרתי, ועכשיו תכף אני אסגור עוד אחד בגרמני. וואלה, לא ידעתי. תקשיבו, זה די מדהים, שוב, אני לא באתי פה ללד, שרון, אני רוצה להבין את זה לאחרים, ברגע ששרון הבינה איך זה פועל, הקטע של המחירות שדיברת על זה, אני יכול להגיד שאני מיישם את זה על עצמי כל הזמן, כאילו אני חי את זה, אני לא חושב על זה יותר מדי, ושהתחלתי איתה, בגלל שהיא גם לא הייתה מנוסה, אז כאילו הייתי צריך לחשוב איך כל הדברים שאני עושה, איך אני הופך אותם למילים, שזה לא קורה לי בדרך כלל, כי אני אנשים, נגיד, תנוג מה, אפילו מדי שהיא כבר יותר מנוסה, אני עכשיו גם מעשת את זה, כי הפכתי מראש, היא יודעת, אבל איתך אמרתי, היא לא יודעת, כאילו אם הייתי אומר לך, תדברי את לקוחות, היית אומרת לי, לא יודעת מה להגיד, נכון? כן, נכון. אז מה הבנת מבחינת זה, וזה משהו מאוד קריטי עכשיו, מה הבנת שהכי חשוב שלקוח מחפש, וזה גם בדרך כלל יסיים את השידור, כי אתה שזה לא של שיתור של שעתיים, מה הבנת שבאמת חשוב ללקוח להבין שהוא רוצה לעבוד איתך? אני חושבת שכאילו יש שני דברים, שזה כאילו מה שאני חושבת שגורם לי למכור, שזה אחד, שהלקוח יבין שאני הכי מקצועית שהוא יכול למצוא. איך את עושה את זה? אני מבקשת ממנו, בעצם מה שאני עושה זה אני לא מדברת איתו על המוצר שלי או על מה שאני עושה, אני אומרת לו, אני מדברת איתו בשיחה, אני אומרת לו, שלח לי רגע את האפליקציה שלך, ואז אני עוברת עליה, אני אומרת, אני יכולה לעשות ככה, אני יכולה לעשות ככה, הנה פה זה מה שאתה יכול לשפר, פה זה מה שאתה יכול לשפר, בעצם עושה לו מין... עצרי שנייה. עוד משהו חשוב, המון דברים שלמדת בעיקרון, זה היה משיחות ייעוד שהייתי עושה לקוחות, ופשוט אמרתי לך להצטרף, וזה משהו שגם מי שהוא נגיד מנהל מחירות, הוא יכול להקליט את השיחות שלו, ולהראות את זה לעובדים, במקום לעשות על יבש או דברים כאלה, נכון? כן, מהשיחות האלו גם הבנת איך אני עובד, איך אני, די פשוט, מה שאני עושה, עשית בנוסחה של שרון, פשוט עם האופי שלך, נכון, אפשר להגיד משהו כזה.
אז בכלל לא בעצם לקוחות על מחיר, כאילו המחיר הוא פקט, הוא ממש בסוף. ממש בסוף. תמשיכי מה שבאת להגיד. הדבר השני זה, אני מאוד מאוד נחמדה, באופן טבעי, אני כזאת, אני מאוד נחמדה, מאוד חשוב לי שהבן אדם השני יהיה שמח, לא משנה מה אני עושה. ואני חושבת שדווקא בתחום הזה של מחירות, יצא מוניטין מאוד מאוד גרוע למחירות, אולי גם למכור לישראלים זה אחרת, אבל אני פשוט, אני מאוד, אני אוהבת הלקוחות, זה לא אחרת, זה לא אחרת, כבר יש לך לקוח ישראלי יחסית גדול, שפשוט היית את, ותלוי לאיזה ישראלים, זה נכון. זה מאוד תלוי לאיזה ישראלים. יש קטע גם מיוחד אצל ישראלים, אני חייב להגיד, וזה לא גזענות, כי גם אני ישראלי, כמה שהמחירים יורדים, ככה הדרישות עולות, וככה גם התלונות עולות. אוקיי? שמכוונים המחירים שהם גבוהים, כמובן, באופן, שוב, זה לא כזה גבוה, האמת זה לא כזה גבוה בארץ המחירים שלנו, כי בארץ המחירים לכל דבר היסטריים. נכון. אבל באופן כללי, שאתה פונה לקהל יעד שבאמת מחפש איכות, אז זה קהל יעד גם שהוא באמת מחפש מישהו איכותי, והוא גם משנה את המחיר כדי לקבל משהו מותר איכותי, ולא לקחת משהו 20,000 פעם ולהתקשל. במיוחד שיש לו אפליקציה, זה דבר מאוד יקר, באופן יחסי. אז מישהו במיוחד שאנחנו מדברים על קהל יעד כזה, של אנשים שיש להם כסף, כאילו, אז הם מחפשים שירות. כאילו באמת, זה, הם מחפשים מישהו שיהיה כיף לעבוד איתו. כי הם יכולים okay. לעבוד עם הרבה, הם יכולים להרשות לעצמם. אוקיי. Okay. Okay. כמה פעמים היה לך התנגדות, נגיד, שמישהו אמר מחיר גבוה מדי? היה לי, בהתחלה היה לי הרבה. את לא זוכרת כמעט. זה היה רק בהתחלה. אוקיי. Okay. ממש רק בהתחלה. אבל אני חושבת גם, אגב, שזה גם קשור לביטחון. אוקיי. Okay. כי אני... יכולתי להגיד בדיוק את אותם דברים, פשוט בפחות ביטחון, ופתאום לאנשים היה התנגדות למחיר. נכון, וזה קרה כבר. כן, זה קרה, אבל זה קרה רק בהתחלה, ואחר כך זה פשוט לא, זה לא נהיה פקטור יותר. אז אחד הדברים שכאילו באמת מגדיל את, מגדיל את הסיכוי שלך לסגור, זה ידע בתחום. זה כאילו כן. כמה שאת מרגישה יותר מקצועית, ואת מאמינה מה שאת אומרת, ו... בפועל, כאילו, את עובדת גם אפליקציות שלי, ואת גם לפעמים רואה, אני עכשיו אנחנו עושים גם ניסוי, שאפילו תעשי משהו מאפס. זה קטע מאוד חשוב גם, שוב, מבחינת שאתם עושים אנשי מחירות, באמת אתם להתנסות בדברים שהם מוכרים, כי מאוד קשה למכור משהו שאתה לא מאמין בו. אתה נכון. בדרך כלל גם נעשה לדחוף את זה, כאילו, כי אתה מרגיש שאתה הולך לרמות הבן אדם השני. וזה נכון. מאוד מוכר בתחומים מסוימים בארץ. במיוחד שמתקשרים אליך בטלפון, דרך הרפתי, שמתקשרים אליך בטלפון להציע לך משהו, באופן שאתה לא פנית, ב-99% אתה הולך להיפגע. לא יודע אם אתה הולך להיפגע, אבל אתה הולך להיפגע, נכון? יש כזה, זה קורה, דרך אגב, זה גם כלול בפייסבוק, שמישהו כותב, בואו תעשו המון כסף, בקצת עבודה, זה לא הגיוני. נכון. כי א', אפשר כסף בקצת עבודה, אבל זה משהו שבונים עסק, ואז כאילו אתה מנהל את העסק, אז יש לך עובדים, אוקיי? או שאתה עושה מוצר כלשהו, אבל זה לכתוב למי שאתה עושה הרבה כסף בקצת עבודה, זה תמיד יהיה סוג של נוכלות, בדרך כלל זה לפעמים עסקים לגיטימיים, אבל אתה לא, אנשים לא רוצים לגייס את זה לרוב, כאילו, בן אדם נורמלי, זה לא הדרך שרוצה לבחור בה לעבוד, וגם יגידו שזה הרבה כסף, כל היום לשכנע אנשים אחרים להגיד שזה, תוך זה יש הרבה כסף, זה לא מה שאתה רוצה לעשות בחיים. זה די מייאש, גם תרוויחו מזה קצת, נכון? ממש. ואם אנחנו מדברים, יש את הוידאו הזה שהראיתי לך, שביקשתי מאנשים לשון דברים להשראה, ומישהי שלחה לי וידאו שהוא הפחיד אותי ברמות, שהוידאו להשראה זה וידאו ששעה שלמה, המילה כסף חוזרת כל 10 שניות או 5 שניות. זה לא עובד ככה. זה לא ימשוך אליכם מחירות, סביר להניח. זה יעשה אתכם נוכלים, שכל מה שאתם רוצים להשיג זה כסף. אני חושבת שאחד מהדברים הכי חשובים בשבילי, בשביל למכור, זה אני באמת מרגישה שאני נותנת משהו. אז זה לא בשביל הכסף. אני באמת עוזרת לבן אדם שאני מדברת איתו.
זאת אומרת, יש ערך לדברים שאני אעשה בשבילו, זה לא שאני פה בשביל הכסף, ברור שכסף, ברור שאני עובדת בשביל הכסף, אבל כאילו, זה לא המטרה. חכי שנייה, יש עוד משהו חשוב, שאיך שאני גם מנהל לצוות שלי, יש בדרך כלל מחירות, גם מחירות, יש בסיס כלשהו ובונוסים קטנים. נכון? אצלנו זה שונה. יש מחפי מחירות, שפעמים את צוחקת על זה, את אומרת, עשיתי כמעט מסכורת שלמה במקדוניה לחודש בעשר דקות. אני ממש עשיתי את זה לפני כמה ימים. הבדות שלי עובדת פה חצי משרה, והיא מקבלת 100 יורו בחודש, אמרתי לה, טוב, זווית, תפסיקי לעבוד כבר, היא עכשיו מתפטרת. באמת. זה כבר נשמע לגמרי לדוכלות כזה, את כמו אלו שזה, אבל זה אמיתי, ברגע שיש עסק, שלא נכון לגבי בעסק שלי, אבל השיטה שלי קצת שונה גם, אני מחלק למנהלים, יחסית המון בונוס, והבסיס הוא נורא, שוב, לך הבונוס לא נמוך, הבסיס לא נמוך, כי את גם במקדוניה, אבל באופן כללי, אני באמת מאמין בזה, ואז גם זה גדל עם העסק. זה, אני לא יודע אם כל אחד יכול לשלוט עצמו, אבל מאוד חשוב לשלם בסיס כמובן, אף פעם אל תעשו רק מחירות, זה לא משהו שהוא טוב, בסיס, ולא תמיד משנה כמה הוא, גם שהוא יהיה נמוך, ובונוסים מאוד גבוהים, ואז יש אינטרס גם מאוד גבוה, את מרגישה לצורך העניין שוב, זה כאילו שעות, ואת לא מרגישה כאילו את בעסק שמישהו אחר גם ההתנהלות, את מרגישה כאילו וואלה, את, זה אמת, כאילו את לא צריכה להגיד לי, כי אנחנו מדברים גם בינינו, אבל זה, אחד שאל אותי בצ'אט, הוא אמרתי לו, אתה מחפש אנשי מחירות, הוא אמר לי, כן, אני אצלו, אנחנו לעזור לך למצוא, כי אנחנו לפעמים גם עוזרים למצוא אנשי כאילו עובדים, אז הוא אמר לי, אבל אני לא משלם בסיס, איך אני אפקח על מישהו שעובד מהבית, שהוא יהיה טוב? אמרתי לו, שמע, זה כבר קטע של ניהול עובדים, יש לי בית אחד שגרה בקדוניה, אני אפילו לא יודע איפה נמצאת, פעם אחת יבא לי שעובדת תוך כדי עבודה באוטובוס, מגריה לבקדוניה. נכון. מה בקטע הזה, מה את חושבת שבאמת, בתור אחת שבאמת עובד מחירות, שבכלל מתנהלת בצורה כזאת עם עבודה מהבית, מה, אחד שאל באיזה מחירות מדובר? בעיקרון, כל מה שקשור למוביל מרקטינג לעסק שלי, אם אתם רוצים אני אשלח לכם גם לינק לאתר, אבל זה לא קשור, תוכלו להיות המוצרים כאילו, סתם בשביל זה, אשים את זה, זה שירותי שיווק לצורך העניין, נכון? כן. אין פה הבדל, כל שירותי שיווק. מה את חושבת שמבחינתך באמת זה אחד הדברים שעוזרים לך להתנהל ובאמת להיות טובה מה שאת עושה? אני חושבת שזה, קודם כל זה מתחיל מאופי. כאילו, יש אנשים שזה פשוט מתאים להם. אני חושבת שלי זה פשוט מאוד מאוד מתאים הסוג העבודה הזה. ואני חושבת שחלק מזה זה העניין שאתה מאוד, אתה מלמד אותי. ומההתחלה גם אתה אמרת לי, אני זוכרת, וזה, אני עד היום זוכרת את זה, אמרת לי, גם אמרת לי זה מלחיץ, גם אמרת לי על בעיות שהיו לך עם העובדים הקודמים שלך. תיאור ציפיות. כן. אמרת לי שני דברים. אמרת לי, זאת עבודה מאוד מלחיצה, ככה אמרו לי, שאגב, אני לא מרגישה שזה מלחיץ בכלל. אמרתי לך, יהיה קטעים מלחיצים, והיה לך איזה יום אחד שממש ביטלו לך הזמנות, וזה היה בהתחלה, ואז אמרתי, אני מרגישה שאני לא עושה עבודה טובה, נכון? נכון. וזה מה שמלחיץ. ותוך כדי צריכה גם להתנהל עם כל הזמן דברים אחרים, כי אני די מעמיס, כאילו, עוד פעם, לא מרגישה לחוצה, כי אני פשוט אתן לך את האופציה, תכנס לעבוד מתי שבא לך, כי זה גם משהו מדהים. את כאילו יכולה לפעמים לעבוד יותר שעות מישהו רגיל, אבל את לא נסעת לשום מקום, כאילו, את לא מתעפת מנסיעות, ואת עושה את זה מתי שנוח לך, אז את יכולה תכנס בסופו של לנהל את היום שלך שבא לך. נכון. שזה מקל מאוד. זה מדהים. מה באתי להגיד, ברחתי מהראש. מה באתי להגיד? אמרתי קודם על עניין הלחץ, ואז... הלחץ, נכון. אז הלחץ הוא משהו שהוא בראש, בדרך כלל, במיוחד אנשי מחירות מרגישים מאוד לחוצים. זה גם אני שבת פעם מוקד טלפוני, כל המוקד תמיד היו כולם בלחץ ושיחות, והייתי מנהל את הזמן שלי, גם לקוחות, אני פשוט מנהל את זה, את מנהלת את זה איך שמותים לך.
נכון. את מנסה לנהל את הלקוחות ולא שמנהלו אותך. וזה מה שאמרתי לך, שאם מנהלו אותך, את תהיה בעיה. וזה מה שמלחיץ. המון אנשים שולחים לך הודעות וזה, וזה גם משהו שאנשי מכירות לרוב צריכים לדעת לנהל את הלקוחות, ולא שהלקוחות ינהלו אותם, ובכלל לקוחות ישראלים יש להם נטייה לחשוב שאם שילמו שקל, הם קנו את כל החברה, ו... ממש. ואנחנו מכירים מישהו אישית, שהוא לא מתנהל הכי טוב, אולי את יודעת מי ידבר, תגיד את השם, הוא לא הכי טוב מתנהל עם לקוחות, והוא יודע את זה, אמרתי לו את זה, והוא מרגיש לחץ, נכון? כן. זה לגמרי עניין של התנהלות. טוב, אנחנו נסיים. אנחנו עוד שנייה נסיים. עוד מה שאתה רוצה להוסיף לגבי זה, באמת, כאילו, אם תראו את הוידאו, תבינו את הסאבטייטל, כאילו לא את מה שאנחנו אומרים אפילו, את מה שבין השורות, כן. ואני בטוח שכל פרילנסר, הוא פשוט יכול לעשות שדרוג היסטרי, גם המותג עצמו, איך שאני כל הזמן עובד על המותג שלי, ואני עובד להביא תוכן, ועושה קבוצה, וזה גם חלק מהעניין. עכשיו נגיד המותג חדש שלי בארץ, זה החשדניסטים, ששוב לא אמרתי, אבל אנחנו התחלנו גם בעקבות זה, שנגענו מלא פניות, ושואלים אותי אם אני יכול לעזור, אמרתי יופי, אני יכול לעזור, אני אפתח חברת פרסום בארץ. זה גם משהו פשוט לראות את הצורך שיש. זה ממש חשוב. אולי זה הדבר הכי חשוב. עוד פעם? אולי זה הדבר הכי חשוב. לראות איפה יש צורך לדברים. נכון. כן. אבל מה שדיברנו קודם על עניין איך לנהל יותר טוב את העובדים שלך, עוד משהו שאמרת לי בהתחלה שממש השפיע עליי זה תטעי. תטעי, כאילו, אל תפחדי לטעות. את תטעי ואת תטעי הרבה, וכל פעם שתטעי, את תלמדי מזה. וזה, אני חושב שזה הדבר, אחד הדברים הכי חשובים שיכולת להגיד לי. נכון. ואני אמרתי לך את זה, כי העובדת האחרונה שהייתה ממקומך, למרות שאמרתי לך, אפה, סליחה לרעש, כאילו, מרפסת, כל יום קבוע, המכונה של השטיפה פה עוברת, מנקים את העיר נהריה כל היום, מדהים. אמרתי לך את זה כי העובדת שהייתה לפנייך למרות שאמרתי לה שאת יכולה לעשות דברים חופשי, היא הייתה נורא פחדה כל מיני טוב, ובסוף השיחת סיכום שהיא כאילו קצת יצאה עליה אפילו אמר לי שהיא לא מרוצה ואז היא עזבה, היא אמר לי אני לא טעיתי כמעט אף פעם וכתבתי למייל חזרה וזה מאוד גרוע, בגלל זה גם לא הצלחת אף פעם להתקדם יותר מדי וזו סיבה שהיא עזבה, כי היא כאילו נתקעה היא לא הייתה תורה מחירות, ואני דפוק הייתי ולא פיתרתי אותה. שזה עוד משהו שלמדתי, שמי שלא מתאים לתפקיד, או שלהעביר אותו למשהו אחר, או שזה, לא להתעקש, כאילו, ולהיות עצלן, טוב, יש לי כבר את זה, כבר יודעת, אז אני, הרבה עושים את זה, דרך אגב, המון דברים, את מכירה. נו, כן. טוב, יש פה עובדת, אז נסחוב את זה, אז היא לא הכי מתאימה, אז היא לא הכי נהנית, אז היא סובעת לפעמים, ומה שקורה, שהמחירות יורדות, היא בעצמה בדיכאון, הלקוחות נתלעונים, נכון? כן. אני גם עם כל זה שלא היה לי ניסיון קודם, אני כל הזמן עכשיו חושבת על איך להגדיל, איך להגדיל. כאילו יש לי מיליון רעיונות, גם לא תמיד אני הכל אומרת לך, אבל כאילו אתה אומר לו, אנחנו צריכים 3-4 לקוחות גדולים ולעבוד איתם כל חודש. לא, אני אומרת, מה, גם את הקטנים אפשר, פשוט צריך לקחת את המגדיל. זה טעות, צריך 3 גדולים שיהיו, אבל הקטנים ברור שיהיו, וגם הנוסחה שאני רואה איתך, כבר יש לך עובדת אחת תחתייך, כאילו, גם ישראלי דרך אגב, ויש לך עובדת כל המתרגלים, אבל אני גם בונה את זה ככה, שבדרך כלל מי שמנהל יעבוד עם הלקוחות הגדולים, וחלק מהעבודה תעבוד לעובדים תחתייך, שאת העובדים תחתייך אני גם אומר לך לנהל, בדיוק בצורה שאני מתנהל איתך. כן. שגם כאילו נותן להם את האופציה לשלוט, כמובן שמי שיהיה גרוע ולא יצליח לעשות את זה, אז הוא לא ימשיך. זה גם מה שיפה בפרילנסרים, שזה מאוד גמיש בשונה מעובדים שכירים, שצריך להודיע מראש, שהם צריכים להודיע מראש, וכל התהליך עצמו נורא מסובך. בפרילנסרים לא מתאים, נפרדים. ושוב, ברגע שעובדים נכון זה לא אמור לקרות. ואין שום בעיה כאילו להשיג פרילנסרים וזה עובד מצוין. יש למישהו שאלות, סתם השיחה הזאת שמוזמן לרשום לשרון, כי היא כאילו, בכלל אני מראה אותה,
כי מבחינתי הראשונה אי פעם שאני יכול באמת לראיין, כי היה לי מישהי מקסיקני בזמנו, שעשיתי גם לראיין, אבל זה היה קצת מוזר לראיין באנגלית, וחשדניסטים, ביוק עזבה גם באותה תקופה, אז טוב שלא, יכול שיהיה יותר מהדברים שהייתי רוצה, אבל מאז השתניתי בהתנהלות, והיום אני כאילו יכול להגיד שאני למדתי, זה גם משהו חשוב, ללמוד מטעויות, שגם את לומדת. לגבי כסף, בואי תדברי איך אני מבקש ממך בדרך כלל להתנהל לגבי כסף, שזה גם משהו שהוא בדרך כלל לא נהוג. שהכל מבקשים מראש, בגדול. מבקשים עד סכום, נגיד, אמרתי שנתי $1,000, או $500 מראש את כל הכסף, כי אנחנו לא נברח על הכוח. אבל הכוח, יש נטייה של לקוחות שמתום הקלים על רגליים קרות. לפי מיכל נעלמים, יש לי לפחות 4 לקוחות שילמו לי בין מאות לאלפי דולרים, יש אחד שיהיה $1,800, ונעלם. אין לי מושג איפה, האפליקציה שהייתה בנויה, יד היום נמצאת את הצוות שלי, הוא פשוט, דרך אגב, הוא גם לא סגר את העבודה שלו באפורק, אתה תיכנסי לאפורק, אתה תראה עבודה פתוחה ב-$1,600, ששולמה, ולעולם לא יסגר. יש מצב שלקוח פשוט או נפטר, יכול לקרות. מוזר. לא מוזר, אנשים מתים לפעמים. לא, זה מוזר שזה קורה. באמצע עבודה. אבל יכול להיות שפשוט עזב, הלך לתחום אחר, תמיד, כדי שלא לכם צורך לרדוף אחרי לקוחות, תמיד מה שאפשר, תסגרו מראש ותקחו את התשלום. ומשלמים לך מראש, נכון? משלמים לי מראש, אבל אני אגיד שזה נגיד משהו שעדיין קשה לי. למה? עדיין קשה לי. לבקש את כל התשלום מראש, במיוחד שאנחנו עובדים דרך Upwork, כי יש את האופציה, זאת אומרת, אני מגישה את ב-Upwork זה שונה, כי ב-Upwork יש להם אופציה להפקיד כסף. ואז כאילו הם מפקידים את הכסף צד שלישי, נכון? כן. אז זה בסדר, כאילו כבר יפקיעו את הכסף, ואז אם תהיה בעיה, אנחנו מתנהל מול Upwork, אז זה בסדר. אבל למה יש לך בעיה? נגיד זה, בשבוע שעבר דיברתי עם לקוח, לקוח די גדול, כבר דיברתי איתו הרבה זמן, זה היה שיחה יחסית ארוכה יותר ארוכה ממה שבדרך כלל, דיברתי איתו, ובסוף כשביקשתי ממנו את הכסף מראש, אז הוא אמר, טוב, אני אדבר איתך. מי זה היה? אחד שסגר? לא, הוא לא סגר. את חושבת שזה היה אחד הפקטורים שבגללו הוא עזב? אני חושבת שזה היה הפקטור שבגללו הוא עזב. אוקיי, ואני מבחינתי, בואי נזכר בעוד שיחה, שאני ועד דיברנו עם מישהו שעשה עבודה של וידאו. כן, נכון. וביקש, ואז אמרתי לו, מצוין, יכול לעשות את זה, בוא תשלח לנו את השלום. הוא אמר לי, לא, אני שולח את השלום רק אחרי שאני אומר 5 שניות מהוידאו. את זוכרת אותו. כן, בטח. שמע, זה לא עובד ככה, כאילו, אני צריך לשלם הצלת וידאו שלי. ואז מה שקרה, שקלטנו שבחור ניסה לעשות סוג של נוכלות, הוא היה צריך רק 5 שניות לפרסומת כלשהי, וזה מה שהוא ניסה לעשות. עכשיו, הוא בנה סיפור שלם. הוא בנה סיפור שלם, הוא גם סגר נורא מהר, ואמר סבבה, סבבה, לכל דבר נורא מהר. וזה היה מוזר. עכשיו, יכול להיות שהבחור שעזב, הוא עזב באמת בגלל שהצית את כל התשלום מראש, אבל כנראה לא שידרת לו מספיק שיכול לפתוח בך. אמרתי לך את זה גם מאותה הודעה מאחורי זה, כי זה לא קורה לך כמעט אף פעם. נכון. וגם אם כן, הבן אדם אומר, לא, אני לא מסכים את כל התשלום מראש, חצי-חצי. שגם זה מקובל. זה קורה רק בצ'אט. זה לא, אם הייתי מדברת איתו, אם הוא היה מסכים לדבר איתי בסקייפ, זה לא היה קורה. אוקיי, שזה גם עוד הסיבה למה כדאי לעשות שיחה ולא צ'אט, כי בצ'אט נורא קשה לשדר רגשות, אבל אפשר לשדר רגשות בהמון תחומים, כמו סמיילים ודברים שאני מאוד אוהב לעשות. עוד מן סמיילים, ואז הלקוח מחזיר לי סמיילה בחזרה, אני מבינה שהכל בסדר. שזה מדהים, זה כאילו דברים שאנשים לא חושבים עליהם, אבל זה מה שיוצר קרבה כאילו ביניכם. הסמיילים האלו. טוב, אני חייב לעשות קורס מחירות, כמו שאמרתי. אם מישהו רוצה לקנות, יכול כבר לשלוח אותם. כי זה משהו שהוא מאוד יעזור להרבה אנשים בעסקים, והיום מלמדים מחירות בצורה של מאוד שיטתית, של אנחנו עושים את זה גם, אבל לא עושים את זה בצורה הזאת. אנחנו עושים את זה כאילו בצורה קצת שונה, שלקוחות לא רגילים, כי כבר רוב האנשי מחירות בנויים כמו רובוטים, וזה גם הסיבה ש את פשוט התחלת מאפס ידע בתחום, ואז כאילו שתלכת לשתה אחרת. אז את מאוד ייחודית בתור אשת מחירות. שזה סקיל
מטורף. זה סקיל מטורף, אני חושבת שזה שאני שונאת מחירות, זה מה שעזר לי להיות מאוד טובה במחירות, שזה מצחיק. כי את יודעת מה אנשים שונאים. בדיוק. אני יודעת מה אני לא רוצה להיות. ואז יותר קל להבין מה כן. מה לדעתך, באמת בעלי עסקים שמחפשים אנשי מחירות טובים, מה אני צריך לחפש מבחינת אופי? כי באמת שיהיה מישהו שהוא גם טוב מחירות, וגם ייתן שירות טוב. א', זה צריך להיות מישהו שאוהב ללמוד. שהוא ייקח את המוצר שלך, כל מה שאתה מוכר, והוא ילמד אותו, כל הזמן ימשיך ללמוד עליו. זה תלוי ברור, אם זה מוצר מיוחד, או, לא משנה, זה מישהו שצריך ללמוד, ולדעת ללמוד לבד, ולאהוב ללמוד. והדבר השני, והכי חשוב, זה לאהוב אנשים ולרצות לפתור להם בעיות. כי לקוחות מרגישים את זה ישר. זה מעניין, כי מה שאת אומרת כאילו, דרך הדברים שלא דיברנו, לא דיברנו על זה, אבל לא אף פעם דיברנו ככה, את כאילו מרגישה שאת עוזרת ללקוח לפתור בעיה שיש לו. כן. שתכלס, זה כל מה שהוא רוצה. נכון. ולכן את סוגרת נועה בקלות. נכון. כי את פשוט, הוא יודע שתפתיד אותו הבעיה. בדיוק. אוקיי? עכשיו זה רלוונטי לכל מוצר. זה רלוונטי אפילו למוצרים שכאילו, אני ממש לא חושב על זה. גם בכל חנות, גם במוכר שהוא פרונטלי ולא פיזי, ואם תבינו את זה, כאילו שפשוט זה הדבר, ומלמדים את זה, כן, אבל לא מלמדים את זה בצורה כזאת, מלמדים את זה עם המון המון דברים, אני למדתי על גם מחירות בשבתי, ואני שיחלתי שיטות שהיה לי איזו שיחה, שזוכה שנתנו לי בציון 100, כי היא אמרה לי, אתה מדבר עם הלקוח, אני בדרך כלל גם הייתי יושב כזה עם רגל על הכיסא, וכזה בסטלמט עם האוזנייה, אתה מדבר לתוך כאילו את החבר שלו, אתה כאילו, שזה עוד משהו, אתה כאילו מעץ לו, מה, כאילו לא, או לא, אתה לא מעשה את זה, אתה אומר, שמה, יש לך ככה וככה, איתך לסייתי הולך על זה, ככה גם את עושה, נכון? נכון. את חושבת מה מתאים להם, אני בכלל לא אמרתי איך למכור למישהו משהו שלא צריך. נכון. הרבה פעמים הם רוצים משהו שהם לא צריכים, ואני אומרת להם, אתה לא צריך את זה, הרבה פעמים הם רוצים לשלם לי חודשי, היה לי לקוח, רצה לשלם לי על עבודה שתעלה 100 דולר, לשלם לי 150 דולר כל חודש. אני אומרת לו, אתה לא צריך את זה. למה? אתה צריך את זה פעם אחת. הוא לא סגר בסוף, נכון? זה הבחור הזה מקניה. כן, מקניה. הם היו קצת מוזרים באופן כללי. כן. אני אצא לזמן שהקדשתי השיחה הזאת. עוד משהו. דבר בעת אחרון. אם יש לך אנשי מחירות, ואנחנו מדברים על משהו שהוא אונליין, אז ברגע שמישהו שהוא מעל האיש מחירות נכנס לתמונה, לצורך פנני, מנהל, זה משדר לקוח שהוא ממש חשוב. נכון. נכון? וזה משהו שכמעט באין שיחה שנכנסתי, והלקוח לא סגר. חוץ מהבחור מקניה, שזה היה עבד כאילו... הוא היה מוזר. הוא היה מאבו דאבי, שיש לו אפליקציה בקניה, של משהו עזוי לגמרי, שהציפיות שלו היו... אנחנו אמרנו לו, אנחנו נגיד לו סבבה, לקחת את הכסף ומה שהוא רוצה לעשות, ואמרנו לו שלא, זה לא הגיוני מה שאתה רוצה. ויש מצב שהוא ממשיך לחפש את מה שהוא רוצה כבר ביחד ברגע. יכול להיות. אז הקטע שנכנס מישהו מעל, כאילו, זה יכול נציג בכיר או מנהל, אז זה גם כאילו מאוד עוזר עם לקוח לסבור עסקה, זה גם היה סמכותיות וגם בדרך כלל מישהו מעל, הוא גם מבין יותר כאילו, במשהו, כאילו, הוא יותר בעל סמכה בתחום, ואם לא, אז כמובן שאל תגיע לשיחה, כי אתה רק תרוס את השיחה עם הלקוח. שומע אותך לא כל כך טוב, אתה כזה מקוטע עכשיו. עכשיו? עדיין. אוקיי. עכשיו לא. רגע. יש דילי, טוב, אנחנו מסתיים את השיחה שלנו, כי יש גם דילי וגם... אני רואה את זה מדבר כאילו ברקע. טוב, תודה רבה לכולם, זה יעלה ליוטיוב בווידאו הזה, איך לקרוא הכי, נמצא איזה שם שאנשים יתראו את זה, וזהו, אין איזה קורס או שיחות ייעוץ כרגע, יכול להיות שיהיה ביקוש שאני גם אעשה את זה, אבל באמת תכלס שיעזור לכולם, ותודה רבה. שראיתי שנייה לקו, תודה רבה לך, שנייה.